ככה, אנחנו יודעים שיש דוימם, צמח, וחי, מדבר, כן? כל אחד יותר חשוב מהשני, כן? צמח יותר, יותר, יותר מדוימם, אבל חי יותר מצומח. מדבר עוד יותר. שפה הרב מוצאים מיילה בצומח, שעים בחי ואים במדבר. יש מיילה בצומח, מצד אחד צומח באמת פחות מחי מדבר, אבל יש משהו מיוחד בצומח. מה מיוחד בצומח? חי מדבר, הם לא מחוברים לשורש שלהם. לא החי, לא מדבר. הצומח כל הזמן מחובר לשורש. ימל שהוא צומח. תיוכל לעקור אותו, אבל עוד פעם מחובר לקרקע. אי אפשר לזוז אותו. לא כמו חיים מדבר, זה המייל, הוא מחובר לשורש. יש עוד דבר אחד שגם כן מחובר לשורש, מה שמביא בחסידס, אלמידס קאסי ואלמידס גאויה, דוגם שבים. אבל זה פה עוד יותר. הדוגם שבים לא נמצאים במקום אחד, הם כל הזמן מסתובבים. הם תוך הים, זה כן. ביחס לחיים מדבר, יש לו מיילה. אבל ביחס לצומח, יש בצמח מיילה מה שהם בדוגם. הצמח הוא מחובר יציב ולא זד משום. הוא מחובר למקור שלו. יש לו מקום אחד ושום הוא נמצא כל הזמן. מה המיילה בזה שמחובר? מה המיילה? כל הבעיה של הלכו לי למהזה, מה הבעיה? מה הבעיה של הלכו לי למהזה? אנחנו פה כולם בבעיה, אלמד שיקרה, לומו. כי אדם מרגיש מנותק. דוגמים שבים, הם כל הזמן, הם לא יכולים להתנתק מאיפה שהם חיים. זה בתוך המים. אתה מוצא את המים, זהו. אבל האדם, הכל מן האופר היה, אבל האדם מרגיש עצמו, כאן, כאן, אני מצוקן, היה, אני פה. לא מרגיש מחובר. בנימשל, אל מדסקס, אוהב לך לאוהל מסר יוין, בוא נגיד אצילס ובריה, בריה צירסי. אוהל עם אצילס נרגש שהמת, לומו? כי זה מחובר לשורש, זה כמו דוגם שבים. יש צדיקים שהם נינה ימה, רפם נינה, יש שם לא סודלו ויהיה, מה יהיה סידס, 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 לא סודלו, מה יהיה? מה כתוב? שער ברב יוסן. מה זה שואל רבי יוסן? יתונה שם? מה זה שואל רבי יוסן? מה זה? רבי יוסן זה צדיקים שהם כל הזמן מחוברים לקדוש ברוך הוא. זה רבי יוסן. שואל הבור הם לא מחוברים כל כך, פחות מחוברים. לא מפה אפשר לעשות חטא. כי אנחנו לא מרגישים את החיבור. האמת היא שהקדוש ברוך הוא מחיים, אבל פה זה בדיוק כמו בצילס, אין שום נפקא מינה. אבל לגבי הקדוש ברוך הוא שינפקים מן, אבל אנחנו לא מרגישים את זה. אלמא דשיקרא, אנחנו מרגישים את המציאות שלנו. אדם מרגיש את עצמו למציאות. ממילא הוא יוכל לעשות מה שהוא רוצה, ככה הוא חושב על כפון. מה מרגיש פה? הצמח, הוא אומר את האמת. אני מקבל חייס מפה, זה החייס שלי. שאר הדברים לא מגלים את זה, הצמח מספר את האמת. אפילו יותר מדוגמה שבים. זאת אומרת שהוא מחובר לחי שלו, הוא מחובר לשורש. אז זה בגשמיאס, במובן שזה יהיה ברוכניאס. הבעיה היא שהחייס והמציאות מנותקים. אדם לא מרגיש את החייס. החייס אמיתי. ממילא, לטבע יבקש נפרד, הוא מרגיש עצמו נפרד. אם הוא מרגיש מתמת, כשבוכם חיים אבו כל רגע, לא ישייך לעשות חטא בכלל. הכל קורה בגלל שאדם לא מרגיש את החייס שלו.